קלר, כולם הגיעו? כן, כולם פה. מי לא פה? שיודיע. לא, אני חושבת שכולם פה, וכל הזבל גם פה. רגע, בוא נצלם את ההשפעה. רגע, מי הוציא אבסולוט? סרץ'. ענבר את פה. כל זה אתה הוצאת? כן, משהו קשור, תביא לי את הצהוב הזה. הנה, וזה מי שמנהל את הרשימות. איך היה? כן, ראיתי קאטלפיש. די. תפילת את צוחקת. אין, באמא שלך? מה איתך? אתה נראה עייף. רגע, באנגלית זה משהו בינלאומי. It was very good cleaning day. Stop put garbage in the water, people. איך היה? אדיר. ממש מגניב. גם אורמי? יואו. רגע, את זה אתה הולך לזרוק? למה אנחנו נצטרך לאסוף את זה? מה זה? תמנון. יואו! איפה? איך מצאת? רגע. בזבל, לא הבא... תראי לוידאו. רגע, עוד אחד. איזה חמוד. זה באמת תמנונצ'יק, משהו למצלמה? מה זה? זה וידאו. כל הכבוד לכם, יישר כוח. רגע, מה את חושבת על הארגון הזה? אני חושבת שהארגון הוא פנטסטי. עושה תגידי איזה עבודה מילה טובה נהדרת. למי שארגן את זה, יובב. וליובב והמארגן, כן. כל הכבוד על היוזמה, והלוואי שזה יקרה יום ביומו. דבר אחלה, תודה. הנה קלר. אוקיי, זה בסדר. תן לי בטרי. מה אתה חושב על הארגון? תשמע, אני רוצה להגיד לך, אני מראו דבר מהמם. באמת? כל הכבוד לכם, אתם עושים דבר קדוש לארץ. ומה אתה חושב על מי שארגן את זה, יובב? באמת, אני לא יודע מי הבן אדם שארגן את זה, הזאתי הנחמדה הזו גם כנראה עושה. היא אחראית, אתה היא רואה? אחראית עם רישום, דואגת לכם למים, הכל דואגת לכם. מה אני אגיד לך? שתהיו בריאים. מה למדת? אני למדתי שצריך להיות פה ניקיון בארץ. אתה רואה? ושלום בארץ. ראית כמה השפעה הוצאנו? אני ממש... ראית כמה בקבוקי אבסולוט? ממש... זה רק מראה כמה ישראלים... מה זה? הטיירים, כן. מתחת למים יש הרבה יותר. אבל לפי דעתי אולי זה בגלל באוניות, לא זורקים את זה. שמה? זה לא מהאוניות באים כל הלכלוך הזה. לא, אנשים זורקים, זה הכל אלכוהול. איך הוא מגיע בעומק הזה? אנחנו חייבים לסגור למה אנחנו עוברים ל... תהיו בריאים, ביי, יש לכם להתראות. הצלחה.